אני מכין מלאוח ממולא. יש לי כאן שני מלאוחים שאפשרתי, קנויים. ואני ממלא את זה עם גבינה כנענית מטובלנת, עם השילוש הקדוש, מרווה, זאטר ואורגנו. נייר אפייה משומן. אפשר עם גבינה צהובה גם למלא, אבל אמרתי, מה, שני מלאוחים וגבינה צהובה? לא, נשתמש בכנענית. אני יודע. פחות שומני. אני רוצה להשאיר מקום מסביב, כדי שאני אוכל להדביק את העליון מעליו. החור זה בשביל הביצה כמובן. לאוח שני. כדי שיחסה את הכל, ואני רוצה קצת להצמיד אותם ביחד. השארית של הביצה אני רוצה לשים על המלאוח ולפזר קצת צומצום. לא ממש צריך את זה. מלח קצת, סומסום. זה נכנס לגריל, 200 מעלות, אני יודע, משהו כמו רבע שעה, אני מעריך שזה ייקח. דיווחים אחר כך לגבי הזמנים. זה פעם ראשונה. אני רוצה לעשות קצת חורים, כי יש בגבינה מים ויהיה עדים, וזה שיהיה לזה איפה לברוח. סבבה, עכשיו לגריל. וואי וואי איזה יופי, אני מופתע. וואי, נראה סוף הדרך. זה מתנתק? זה מתנתק.
ארוחת ערב שלי מוכנה. מלאווח ממולא עם גבינה מטובלת, גבינה קננית מטובלת, עם ביצה בפנים. וכל מיני סלטים טעימים. מלפפון ופלפל ירוק עם קצת סוכר, קצת מלח, קצת חומץ, קצת סומק. רסק עגבניות כמובן, כי זה מלאווח ואי אפשר בלי. קצת סלט כרוב עם רוטב של חרדל ומיונז. עם לפון חמוץ בפנים. וקצת חמוצים. אבל מנה עיקרית. זה פשוט יפה מדי. בתיאבון לי. קצת רסק. אז פצצה זה מלאווח. מזמן לא אוכלתי מלאווח. מה, סוף הדרך. טוב, בוא נראה איך הצהוב יצא, איך הביצה יצא בפנים, עם הגבינה. אין מה להגיד. גם הלאווח, גם גבינה, גם ביצה. מעולה. בתיאבון לי.